הפורים הכי טוב בארץ מתקיים בתנועה הקיבוצית. האלכוהול הזול, הזיווגים המפתיעים, המראות הקשים של אנשים מתגוללים בקי של עצמם מתחת למכונת פריסת הלחם. אין מה לעשות, כשזה מגיע לשתייה דלא ידע, בעצם עד שאי אפשר ליצור קשר עין עם אנשים בתור לחדר אוכל, ההתיישבות העובדת לוקחת את אליפות ישראל במסיבות פרועות. אבל מאז שיצאתי מהבועה והגעתי לכאן, אני מתחילה לשמוע כל מיני דעות משונות. מה זה השטויות האלה? אז איך מבזבזת כספי מיסים? תקשיבו, כולם יודעים שאין מקום יותר מטורף מבני ברק בפורים. אני מדבר איתכם על אלפי בחורי ישיבה שמקיימים מצוות הדלוידה כלשונה. משפחות עם עשרות ילדים שצועדות ברחוב עם משלוחי מנות, מתנות לאביונים, מגבירים של ממש, אנשים שאשכרה מקיימים את רוח החג. מנדי, מנדי, אל תתה את הציבור. אני מירושלים, העיר שהפכה לה לרייב. כל שנה העיר הופכת למסיבה אחת ענקית בפורים. ממגדל דוד ועד תחנות הקמח, מגשר המיתרים ועד ממילה, ממלכה ועד... מי כתב את זה? אני, סליחה, אני לא מבינה כלום בירושלים. מה אתם עושים? אנחנו מתווכחים איפה הפורים הכי שווה בארץ. אני מחיפה. אז האם החרדים נותנים בראש? ואולי המסיבות הירושלמיות באמת כל כך מיתולוגיות? עזרו לנו להכריע בסוגיה. איזה מגזר מרים הכי גבוה, שותה הכי המון, מאבד צלם אנוש וחוגג פורים כמו שפורים באמת צריך להיראות? ספרו לנו כאן בתגובות. חיים.